מתן קצת לא מרגיש טוב, ובכל זאת, החלטנו לא לוותר על הפודקאסט שלנו. אז מתן... אני מפחד מהאנשים, אני אגיד לך את האמת. למה? אני מפחד, אחי. מיום ראשון, כשהם שולחים את הנושאים של המאזינים, הם אומרים לי, יש פודקאסט, נכון? יש פרק. שלחתי, העליתי סרטון, העליתי סרטון, מהפרק האחרון שהם נכנסים לפינות. כאילו, מהפרק האחרון שעלה. אתה יודע כמה שהלכו לי? זה הפרק האחרון, לא יהיו עוד פרקים, מה, אתם רציניים, איך אתה מודיע דבר כזה? אמרתי, תעשית להם פרנויה, אתה יודע שזה בגללך. אבל אני אמרתי להם שאני יותר לא אגיד את זה. דפוק בשכל, אחי. אני הבטחתי להם שאני יותר לא אגיד את זה. הייתי צריך להוריד את הסטורי מהפרק האחרון שעלה לרשת ויעלו עוד פרקים אחריו, הכל בסדר. אנשים. טוב, אז שלום מתן פרץ, אני מקווה שתרגיש טוב יותר בסוף הפרק הזה. שלום לכל תחתיות של ספוטיפיי, למי שצופה ביוטיוב. וואו, חזק. נו. שלום לכל צופנו, רואינו, שומענו, קהילת נכנסים לפינות שמלווה אותנו כבר 99 פרקים. פרק 99, פרק אה? פרק 99. נוי, um, נוי! כמו שאמרנו, לא יהיה ספיישל פרק 100, אבל כל פרק הוא ספיישל מבחינתי. אתה מכיר את השקרנים האלה? אוקיי, אוקיי. אוקיי, אבא ששכח לקנות מתנות <laughs> ליום הולדת. מבחינתי כן. <laughs> כל יום זה יום הולדת. כל יום دיי, זה יום הולדת. די, כבר יהיה שקרן. <laughs> אז uh, מתן, מתי אתה מופיע? תספר לי קצת. מה ההופעות הקרובות ככה? הופעות קרובות? בא לקחת שלוק ונזכר. אז כמובן יש את ולנטיינס. אוקיי. ובגלל שהוא סולד אאוט אז פתחנו ב-17 על השני עוד הופעת ולנטיינס, כאילו עושים סופש ולנטיינס. איך זה יכול להיות? ולנטיינס זה יום אחד. נכון, זה ב-14 לשני. אוקיי. Okay. אבל מלא אנשים לא הספיקו לקנות וצעקו עליי. אמרו לי, איך זה הגיוני? מה אני אעשה עכשיו עם הבת זוג שלי? היא רוצה להרוג אותי? אז אתה סתם עושה עוד הופעה וקורא okay. לה ולנטיינס. אז פתחתי סופש ולנטיינס אה. ב-17 לשני, זה מוצאי שבת בתל אביב. בבית אוקיי. ציוני אמריקה, אוקיי. הולך להיות חגיגה, וההופעות אחרי זה, זה כבר יש בלוח שלי, אחרת. באתר שלי, הכל בסדר. טוב, מדהים. עם השידה של אימא שלך, כן, אנחנו שמים כן, חשוב מאוד, חשוב מאוד. אני, אני אוהב לדחוף את השידה של כן, אימא, היא כן. תקועה איתה. אה, זה חשוב מאוד. אה, כן. טוב, אז חברים יקרים, אה, קצת חוקים. קצת חוקים חייב, חוקים ל... חוקים חייב לרענן, חייב לרענן. כן. אז כן. הפודקאסט הזה, חברים יקרים, הוא פודקאסט סאטירי והומוריסטי, בו אנו נותנים ביטוי סאטירי מתוך הומור בלבד, לאירועים שונים כדי לבדר בלבד. לנו אין שום כוונה לפגוע וגם אין לנו שום כוונה להעליב, רק להציג את המציאות והדעות שלנו מתוך הומור וסאטירה. אנו מתנצלים מראש אם מאזין או מאזינה, צופה או צופה, נפגע בדרך כלשהי, מדברנו, זאת לא הייתה כוונתנו. <צל> ראיתם איך ביטלתי את הרואה ורואה? הר צריך להשיל את זה ממני. די-דם. די-דם. יאללה. טוב, לפני שנתחיל את הפודקאסט, גם היום נזכיר שעדיין, עדיין, עדיין, לצערנו, נמצאים בעזה 136 חטופים. 117. יום. זה מטורף. ואנחנו לא ניפול לעסקאות פח זבל האלה שהחמאס מציע ואז מבטל ברגע האחרון, כי אתם פחד. תכף חרא, נדבר על זה, אני על הייתי בהלם. אנחנו נדבר על זה, אחי, זה פשוט לא יאומן. כי אנשים נופלים לזה, אנשים אומרים, הנה, מתגבשת עסקה, ואז ברגע האחרון הם אומרים, החמאס אומר לא. אתה מבין? עכשיו, למה החמאס אומר לא? מכמה סיבות. לדעתי, קודם כל, סיבה ראשונה, הם יודעים כמה זה חשוב לנו. אז הם מנסים לסחוט את המקסימום שהם יכולים מהעסקה הזאת. סיבה שנייה וקצת פחות סימפתית, ואני מאוד, מאוד, מאוד מקווה שאני טועה. החטופים לא אצלם, לפחות לא רובם. יש אצלם אולי 20-30 אנשים שמקיפים את סינואר, כי סינואר יודע שלא יפגעו בו כשהוא מוקף בחטופים. <coughs> שאר האנשים לא בין החיים, או פשוט חמאס לא יודע איפה הם, כי אנחנו יודעים שמורים של אונר"א חטפו אנשים, ואזרחים עזתים חטפו אנשים, פשוט פיזרו אותם ברצועה, עלה בבאללה, אז זאת הסיבה השנייה. סיבה שלישית, חמאס חושב הוא, חושב, הוא באמת חושב, כמו שהוא הציע ממש בפעם האחרונה, ש... הוא יוכל להחליף את כל מי שתפסנו בשביל העשירי, להחליף אל מול החטופים. הוא באמת חושב שיש... שנשחרר את כל הטרוריסטים של הנוח'בה בשביל החטופים שלנו. שזה... אני חושב שהטעות הוא בזה שהוא חושב. בדיוק, אתה מבין? ו... זה העניין, אחי. הוא כבר גמר לעזתים את הצורה. העם העזתי ב... שנמצא ברצועת עזה כרגע גמור. ראיתי ראית את כל הסרטונים? את כל הסרטונים שלהם צועקים ורוחים. הם <coughs> גמורים, אחי. הם גמורים, וזה, צריכים להודות לחמאס על הדבר הזה, אין מה לעשות, אז זה הכל. טוב, אבל הפודקאסט שלנו הוא פודקאסט בידורי, אנחנו כן ניגע בנושאים פוליטיים, אבל אנחנו... נכון, בנגיעות. בנגיעות, כי אין מה לעשות. כי זה אסקפיזם, הפודקאסט הזה. בדיוק, אנחנו לא צריכים לגעת בפוליטיקה, אבל אין מה לעשות, יש דברים שגם מככיסים אותנו, ואנחנו חייבים לגעת בהם. נכון. נכון, שחר? נכון. נכון, גל? אתה מבין? אנחנו חייבים להיות אמיתיים, אנחנו אותנטיים, אנחנו באים לפה לדבר על מה למה? כי זה הפודקאסט שלנו. כי זה הפודקאסט שלנו, נכון? אז חברים יקרים, ברוכים הבאים לעתכונים של שת"פ ממבט ראשון. I want to know what love is. זה מה שאני יכול לתת כרגע, סבבה. I want know... לא. אבל ניסית. אבל ניסית. ניסיתי, ניסית. טוב, אז אני לא יודע אם יש מישהו שפספס את הדבר הזה. לא היה אפשר לפספס. ליאל אלי עשתה על זה 400 סרטונים לבד. לבד. רק ליאל, לבד. אז אני אגיד מה קרה, ואז אנחנו נדבר על כל הסאגה הזאת. הרשת התפוצצה, השתגעה, מלא ממים, מלא פוסטים בעקבות, זה אפילו לא פרידה, זה סכסוך תקשורתי. ממש. בין אושר כהן, הזמר המופלא שאנחנו כל כך אוהבים, לבין ארוסתו לשעבר. זה לא גרושתו, היא ארוסתו, שביטלו את הרוסין. נכון. ומיד אחר כך העלתה סרטון שלה, מתנשקת עם äh, גבר אחר, ותהיגה את כל עמודי הבידור. היא העלתה את זה לקלוז. כן, ספר לי הכל. ה... ספר לי הכל, מתן. ספר לי את, את השתלשלות הדברים okay. של הפח של חרא שאנחנו חיים בו. <laughs> היא העלתה את זה לקלוז, okay. וזה הודלף מהקלוז. אוקיי. Okay. אז לכל מי ששואל אותי, למה אתה לא מכניס אותי לקלוז? כי אצלי בקלוז יש אנשים? שוב, אני חוזר על זה, 16 איש, שאני יודע בדיוק מי הם ואיפה הם גרים, שבמידה ומשהו, במידה ומשהו יוצא מהקלוס שלי, כי מה יוצא מהקלוס שלי נגמרה לי הקריירה, אוקיי, זה הלבן. במידה ומשהו יוצא מהקלוס, אני יודע את מי להרוג, סבבה. עכשיו, זאת הטעות, כשמכניסים על אנשים לקלוס שלכם, כי זה נראה לכם מגניב, מכניסים על אנשים לקלוס, זה דלף מהקלוס, זה הגיע לכל עמודי הבידור. לא, היא תיגע אותם. זה הגיע את, לכל עמודי הבידור, אוקיי. יפה, ואז מה היא עשתה? היא ראתה שזה גם ככה דלף, ובטח יש לה איזה 400 אנשים בקלוז, אז היא פשוט העלתה את זה לסטורי הרגיל, ותיגעה את, אה, אה, את אה, סוויסה ואת אה, גיא אה, פינס טוב וזה, זה זה. כאילו, בקטע שלי אני, בוא ניכנס הול-אין, כאילו, כולם כבר יודעים, בוא... זה. אני הכי אהבתי את זה שהיא אמרה שהיא לא מחפשת את התקשורת והתקשורת לא, לא אמורה לעניין אותה, ואז תיגע את כל עמודי הבידור. ברור, נו, אחי, בחייאת דייק. שוב, זה מוסר הסקל על ק ואחרי הכתבה הזאת, אני הורדתי שלושה אנשים מהקלוז. אז עכשיו אנחנו נמצאים על 13 איש, והם לא ידעו שהם יצאו מהקלוז, כי הם פשוט לא יראו את העיגול הירוק הזה. אבל הם יבינו. מה? הם יבינו. אולי. אולי. זה מה שיפה שאתה מוציא משהו מהקלוז, זה לקח לו איזה כמה חודשים להבין. אתה יודע שאני כבר לא רואה את העיגול הירוק? לא, אתה בקלוז. אני באמת הרבה זמן לא העליתי קלוז. אה, סבבה. הכל בסדר. הוא כזה אומר הורדתי, ואני כזה, מתי העלית? מי ירד שם? האם זה אני? טוב, מתי אז אני יודע שאני שם. אבל הייתי חייב, תראה, זהו, אסור לי לצחוק, מה כן, סליחה. אנחנו, מתי נשרוד את הפרק תראו איך אני מקריב בשביל הצופים שלנו והמאזינים. אתה יודע מה שהכי, באמת, הכי הצחיק אותי? נו. קודם כל, אושר כהן, אנחנו דיברנו עליו רבות לטובה. נכון. גם על ארוסתו אין לנו שום דבר רע נגדה, פשוט על הסיטואציה המביכה הזאת. Um, אבל מה שהכי גניב אותי זה באמת איך כל הרשת ישר, היא כאילו הייתה צמאה לזה. No, היא הייתה צמאה לזה. הפשוטה, וליאל, וכולם כאילו, איך ליאל עשה... קח את כל העצב. נפגעת? אני יודעת שנפגעת, אני גם נפגעת קשה. טוס לאולפן, תוציא לנו שתי אלבומים. הסרטון שהכי הצחיק אותי, אני לא יודע של מי הוא, אני לא מכיר את הבן אדם, או כאילו, אני ראיתי אותו כמה פעמים. הסרטון שהכי הצחיק אותי, זה כולם העלו סרטונים, או תמונות, או פוסטים מאוד כאילו מעודנים כאלה. או שהם לוקחים צד, או שהם אומרים חבר'ה, וזה, ואושר כהן, ואנחנו אוהבים, ותה תה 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 תה. ופשוט היה סרטון של איזה בחור שאני לא יודע איך קוראים לו, שהוא פשוט עם הרקע של הכתבה והוא צורח, אוי, כמה לשון הרע, ראית את זה? כמה רכילות, איך אני אוהב, אתה יודע, השתגע היה לי וכאלה שכנוסה, כמו שכולם הרגישו, פשוט אף אחד לא אמר את זה צחיק אותי כל כך. זה היה אסקפיזם טהור למדינה שלמה. וואו, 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 כי זה היה ברור לכולם שזה סוג של בדיחה כזה, אתה מבין? הוא אמר שהיא בגדה בו, היא אמרה שהוא בגד בה? לא, אז ככה, אחרי כל הבלגן של הפרס היא אמרה, אתם לא באמת יודעים מה קרה, הוא בגד בי פעמיים. אושר כמובן לא הגיב, הוא אמר בכלליות, אני מאחל לכולם בהצלחה, אהבת חינם, והתראות. אוקיי, הבנתי. הבנת? אנחנו לא ניכנס להם לזוגיות, רק נהנה מזה שכנראה הולך להיות לנו אלבומים טובים, ומקצת אסקפיזם. לגמרי. טוב. עוד בפינתנו, מה שת"פ, ג'וזי זירה. כוכב הפינה. מייסד הפינה. מייסד הפינה. מייסד הפינה. וואו, הוא חוזר, הוא בענק. הוא חוזר, הוא בענק. וואו. אני ראיתי את זה ואני אמרתי, או שיט, איך שראיתי את זה, אמרתי, יואו, ג'וזי. אז כן, ג'וזי שייסד את הפינה ביחד עם חוזר אליה שוב. חוזר אליה שוב עם אמילי גומברג. חברתנו היקרה. כן, כן, כן. די.ג'י והדוגמנית הכירו בטיול במקסיקו וניצבו, מטיילים להם ביחד. רוקמים להם שת"פ יפה וחמוד. למה לא? שיהיה להם בהצלחה, חבר. שיהיה להם בהצלחה, הם דווקא די מתאימים. כן. חמודים, מתאימים. מה? אני מה זה עושה? אני לא רוצה, כי אני לא רוצה שיתחו לחתוך פה וזה, אני פשוט לא אגיד. זה הכל, הכל בסדר, שיהיה בהצלחה, חמודים מאוד. אוקיי. ירדנה הראל, ראית את זה? והכתב הצבאי יוסי יהושוע, ראיתי את זה, חמודי מאוד, חמודי, וואלה אש, מגניב לגמרי, מגניב, וואלה, שת"פ מגניב, שת"פ מגניב, אני מקווה שזאת אהבה, זה אפילו אפשר לקרוא לזה לא שת"פ, כן, אתה חושב? זה על גבול הלא שת"פ, זה על גבול, כן, זה על גבול עזה, שם הם נפגשו, ערב צאב! פי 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 פי, יפה, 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 כל הלילה. כל הלילה. אנחנו כבר כל היום, כל הבוקר. אין לדעת, חברים. אין לדעת מתי זה אולפן סגור, אין חלונות. אין חלונות. אנחנו פה בכל מיני שעות מוזרות. אנחנו גם נמשיך להיות פה. מתאנוס. כן. אני רק רוצה להגיד לך משהו מאוד מאוד חשוב, ואתה ברח לי, אני הייתי פה. ניסיתי לשמור על קשב, ואתה ניצחת. סליחה. אתה מבין? כן. לא נורא, נעבור הלאה. סתיו קצין. סתיו קצין. וספיר בורגיל. שמתי אותם פה בשת"פ. החלטתי שזה שת"פ. כי זה שחר החליט שזה שת"פ. אני זרמתי. מגניב, מגניב. אז השתיים קבעו להיפגש, ואפילו התחיל לעקוב אחר אחד השנייה. אומייגאד, וזה ישב לי על הלב באמת תקופה ארוכה. אני אומר לך, אני זוכר שהייתי בעמדות בחברון, אחי. נכון. למה סתיו קצין וספיר בורגיל לא השלימו עדיין? לא השלימו עדיין. איך אנחנו יכולים לצפות עדי אם שני הבחורות הלא רלוונטיות בעליל האלה, <coughs> לא השלימו. למה? כאילו, באמת, איך זה הגיוני ששתי אייקונת רבות כל כך גדולים, <coughs> כל כך, עדיין בריב? הם לא מבינות שזה משסע את המדינה? הם כן. הם לא מבינות שזה, שזה קורע את ה... וזה הזמן לאהבת חינם. ודווקא עכשיו. דווקא, דווקא עכשיו. דווקא בימים אלה. דווקא. <coughs> <coughs> אבל באמת, אני לא מאשים אותם. לא, אני לא מאשים, אותם. <coughs> <coughs> אני לא מאשים אותה, אותן. אני לא מאשין אותן. אני לא מאשין אותן. אני לא מעשין אותן. סבבה, זה חכם סיני אמר פעם. כן, אני לא מאשין אותן. תראה, אני לא מאשין אותן. תכלס, כוכבי העונה הזאת של האח הגדול. כוכבי העונה. האנשים שהכי הרבה בכו וצעקו וקיללו. משתתפי העונה האחרונה של האח הגדול. יצאו. ציפו ל-15 דקות תהילה. Mm -hmm. וזה יתקצר להם, הם צריכים לעשות השלמת תה, תהילה. איזה באסה זה שהמלחמה ככה פגעה בתהילה הקצרה שלה. איזה של... באסה. לא פייר, לא פייר. מי שהייתה אצלי בהופעה, תקשיב טוב, מי שהייתה אצלי בהופעה האחרונה שעשיתי, שבוע שעבר, ביום חמישי, okay. ואמרה לי, אני יכולה להגיד מה שם? באמצע ההופעה. ככה אבל היא <יסת>? עשתה? <laughs> בול אבל. Okay. זה חיקוי מדויק שלה, אתם פשוט לא מכירים אותה. אוקיי. Okay. אמרתי לה, בטח, מה זאת אומרת? זה היה כזה בסוף ההופע <laughs> אנחנו כבר נסענו לשם, ואז בדרך גילינו שההופעה בוטלה. אמרתי לה, מה? כן, ההופעה שהייתה אמורה להיות, ב-21 לאוקטובר. אמרתי לה, ההופעה שבוטלה בגלל המלחמה כי הייתי במילואים? מדברת על ההופעה הזאת? כאן! אני לא מאמין. עכשיו, אני יושב, תקשיב, אולם, מאה ומשהו איש, סבבה? והמוח שלי קורס לתוך עצמו! אני אומר, את כועסת עליי? כי הייתי שבעים יום בחברון? בגלל זה מה קורה פה? לא, כי אנחנו כבר נסענו וקבענו ערב, וחבל מאוד. כאילו, כמה העולם סובב אבל אני פשוט הייתי יושב ונהנה מזה. וואי. אני לא הייתי בוחר לכרוס על זה, הייתי בוחר ליהנות מזה. אז לפחות יצא מזה משהו טוב. כן, לגמרי. טוב, איתי לוי ואור שרביט נפרדו אחרי חודשיים. השת"פ לא צלח. די להצמיד לו חברות. למה? כיף לו. די. אחי, כל כמה זמן שמת לב, הוא ועדן חסון, כל כמה זמן מצמידים להם חברה. זה בסדר להיות רווק. כן. למה כאילו כל כמה זמן צריך פשוט להצמיד להם מישהי? הנה, הייתה לו חברה חודשיים, תראו, תראו, תראו. מה זה? זה מהלכים כאילו? אני חושב שזה מהלכים. שמע, רומי, רומי התארחה פה, רומי פרנקל. דה רומי פרנקל. דה רומי פרנקל. התארחה פה בשבוע שעבר. נכון. ואנחנו גילינו שזה באמת... זה אה... מהלכים. זה מה... כאילו, תמיד ידענו. ברור. אבל אז קיב הוא אומר לו, אי סוכן? הוא אומר לו, אי סוכן? מה קורה סוכן? מה נשמע סוכן? אני בסדר סוכן, איך אתה סוכן? בסדר סוכן. תקשיב, יש לך... אני צריך מישהי, 30 אלף צפיות בסטורי ומעלה. נו. סבבה? גובה מטר שבעים. קלה על העיניים. כן. שעשתה איזה ארבע אייטמים בחודש. אני צריך להשלים ארבע אייטמים לאיזה מיוצג שלי. הופה, תן לי רגע לבדוק, רע של יפה. רגע, נבדוק ביומן. או! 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 אור שרביט! למה זה מצלצל לי מוכר? לא יודע. תשמע, זה זורם. שרביט וקסם ואיתי לוי. יאללה, בסדר, אתה יודע מה? יאללה. הם בני זוג מעכשיו. מעכשיו! אתה מוציא לסוויסה, או בוא, אתה יודע מה? תגיד להם שיבואו לקפה, אנחנו נשלח צלמים. הכל בסדר. יפה. ותודה רבה לדרומי פרנקל, שאישרה לנו את מה שחשבנו במשך 98 פרקים. חמוד עוני. אה, אפשר גם לציין, לא שמתי את זה בשת"פים, כי כמה אפשר לשת"פ. אבל מריה דו מארק ורועי קולנובום. נו. קולנובום, נכון? רועי קולנובום. כן, נו. כן. שגם היו באח הגדול והכירו שם, הם נפרדו. אז יוצא שיר, מאוד פרובוקטיבי, אתה ראית אותו? אני ראיתי חלק ממנו וזה הספיק לי. אוקיי. גם באנגלית, וזה, הלחק בכל הכוח, יעני, כזה אנה אנזק סטייל. אנה אנזק סטייל. כן. אבל זה אנה אנזק דארקי. זה אנה דארק. אנה דארק. יפה! אנה דארק. יפה, מתן, אתה היום חד. כי אני לא מצליח לנשום, אז אני מנצל את נשיפותיי האחרונות. טוב, אני לא יודע אם אתה ראית, אבל האסלאם הביא לעצמו פרזנטורית רצינית. אתה ראיתם מה עשו מנועה קירל? אחד המצחיקים שראיתי. אז מי שלא ראה, נועה קירל, כמובן כחלק מהפרסומות של יס. <אפשר> זה הפרסומת, זה של, uh, yes. הפרסומת של יס, הפרסומת של יס היא כאילו הייתה חלק כאילו, מהקאסט של פאודה. נכון. זה כאילו, הפרסומת של יס שהיא עשתה. אז שיצטה. לקחו את התמונה של uh, נועה קירל והפיצו את זה mm -hmm. uh, כפייק ניוז, מן הסתם, שהיא תסלמה והיא mm -hmm. תומכת ב... אז בואו נספר לך על זה. כן, okay, נספר סדף על זה. זה דף שמטריל דפים פרו-פלסטינים, הוא מפרסם בכוונה פייק ניוז כדי לרא כמו הרשימה של השמות של אבי רון וכל אלה שעשו כן, לה? כן, בדיוק, כמו שעשו לה חותים. בדיוק. <אח> אז זה דווקא זה שמפרסם ידיעות הכי פיקטיביות. עכשיו, לישראלים, ישראלים ברור להם שזה פיקטיבי. ברור להם, כל בן אדם שחי בישראל זה ברור שזה פיקטיבי. אבל הוא מפרסם את זה והוא רוצה לראות... <coughs> סליחה, כמה מהר? דפים פרו-פלסטינאים מפיצים את זה כאמת לאמיתה. אז הוא עשה את זה עם נועה קירל וזה פשוט התפוצץ עד שהם קלטו שהוא כאילו הם, הם ראו כל כך הרבה, אתה יודע, אוג'ים צוחקים, ואנשים שכאילו, מה, אתם רציניים, זה פרסומת. אתה לא יודע, כי יש כשאנשים <coughs> לא מכירים את זה, אז הם כן. ישר, אתה יודע, מה פתאום, זה, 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 זה מהפרסומת. אז הם ישר הורידו הכל וזה וזה, אבל זה פשוט, זה, זה דוגמה, זו דוגמה מעולה לכמה קל, כשמשהו נגד ישראל, איזה קל להפיץ אותו. כן. זה שקר מוחלט, זה 200 אחוז שקר, אבל כשזה נגד ישראל, סופר קל. אתה חושב שזה בגלל ששונאים אותנו בעולם? לא, האמת היא אוהבים אותנו. נכון? נכון, לא יודע. אפשר כזה של חיבוק. נורא, צריך למצוא שם הפוך לאנטישמיות, ההפך מהאנטישמיות. ההפך מהאנטישמיות? פרו-שמיות. לא נראה לי. לא נראה לי שזה יקרה בעידן שאנחנו נמצאים בו. לא בבוקר. יודע, אחי, ברור שזה בגלל ששונאים אותנו בגלל שמנסים, אני ראיתי היום בבוקר, הדבר הראשון שראיתי כשפתחתי את העיניים היה איזה סידי קאונסול כזה, מועצת עיר כזה, בבונה בב... ויסטה, פיירה, בזעת, <coughs> לא יודע, איזה עיר בארצות הברית, אחי. שהיא אומרת שמה, היא אומרת, אנחנו נגד המעשים שחמאס עשה. ופתאום כולם התחילו להגיד, מה, למה? הם כן, הם רצחו ואנסו, מה פתאום? כולם התחילו לצעוק, אחי. הם לא רצחו אף אחד, הם לא אנסו אף אחד, זה הכל שקרים. זה מדהים, זה מדהים. אחי, אנשים אשכרה מכחישים את השביעי באוקטובר. זה פסיכי. מראיינים שם איזה מישהו, אומרת, רוב הישראלים שמתו, הם מתו מתקיפות של צה"ל. עכשיו, הם מטומטמים ברמה עולמית. כאילו... אתה מבין? בין. עכשיו, ת, לך תסביר, לך תסביר את זה. לך תסביר... לך תנסה לדבר עם בן אדם כזה בלי לסתור לו הכי חזק שאתה יכול. אי אפשר. קשה ממש. קודם כל... קודם כל קף. כף. אתה מבין? כשבן אדם אומר לך שהכל שקרים והכל <אק> תעמולה ציונית והם <אק> לא, מה... לא רצו אף אחד... אבל זה גם מעצבן. זה מרתיח את הדם. זה מעצבן. למזלנו, יש לנו את האמריקאים שיתווכחו איתם בחזרה ויגידו להם יש עדויות ויש זה... אני? למזלנו האמריקאים? אני... כן. אני כי... ככל שעובר כן הזמן... כי הם יותר רגוע הוא קשה להגיד, אני... האמריקאים עוזרים לנו, נקודה. מאוד. מאוד. והסיוע של הנשק והאספקה וכל הדברים האלה, אין על זה עוררין. נכון. ועם זאת. עם זאת. עם זאת. זה כמו ש... כמו ילד, שיש לו אבא, ששומר עליו, אבל הוא לא נותן לו עצמאות מלאה בהחלטות שלו. אתה מבין מה אני אומר? אני מדבר על ה... <coughs> אזרחים אמריקאים, לא לממשלה האמריקאית. בואו נעשה את ההפרדה. אוקיי. Okay. אזרחים אז אמריקאים, okay. ו... ברור. כן. Okay. יש גם יהודים שהם עושים ההפך. יש כל אלה, איזה Jew, סתמו את הפה. סתמו את הפה. הדעה שלכם לא רלוונטית ולא מעניינת אף אחד. והם עושים הכי הרבה נזק. אלה שאומרים, בתור יהודי, אני לא מוכן שיהיה את הדם הזה על הידיים שלי. מי אתה? מה אתה? בחיים שלך לא היית בישראל, אין לך מושג מה קורה פה, מה אתה רוצה? למה אתה כאילו... אתה יודע, הם מחפשים לצבור פופולריות על הדבר הזה. וזה... זו מלחמה שאנחנו לא ננצח בה. לא ננצח, אבל אולי לפחות את החמאס ננצח. למה את המלחמה התקשורתית אנחנו לא ננצח. לא ננצח. אני רוצה להגיד לך שבאמת עם ארצות הברית, אז כאילו זה מרגיש כמו אבא ובן. שפשוט, כאילו... הוא מצד אחד עוזר ותומך, אבל מצד שני הוא לא... זה לא מה שאנחנו צריכים. זה בא עם מחיר. זה בא עם מחיר מאוד כבד. ברור. מאוד כבד. ברור. כולל החלטות, וכולל סיוע מוניטרי, וכולל... אני חושב שזה אפילו מטה את המאזניים לרעתנו בסיטואציה שאנחנו נמצאים. תשמע, אני יכול להגיד לך שאם המלחמה... אני, אגב, אני לא בקיא, אני לא איזה... לא, לא, אתה צודק. פרשן פוליטי, לא... פרשן פוליטי, אחי, כל הבלבלני מוח האלה, אני ראיתי את הפאנלים שלהם, כל הזמן מבלבל את השכל יותר מהיילה, מספיק, נו, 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 מספיק, חלאס. זה שאנחנו לא יכולים להמשיך להסתמך על מקורות זרים. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת איך לייצר את הנשק שלנו. לגמרי. אני, לא אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל הנשק איתן, אם אי אימתן, אי -אי או אימתן או איתן, לא יודע, זה נשק ישראלי לגמרי. זה נשק שמייצרים ביתוחים... בארץ ומתחילים להחליף את כל ה-M16 בנשק הזה, למה? למה? כדי להתנער מהתמיכה האמריקאית שמגבילה אותנו כל כך. כל הנשקים שאנחנו מייצרים, כל הטילים שאנחנו מייצרים, כל הטכנולוגיה הצבאית שאנחנו פה מייצרים, אנחנו עושים את זה גם כי אם לא ירצחו אותנו, אובייסלי, וגם כדי להתנער מה... התלות הזאת באמריקאים, שבאה עם מחיר סופר כבד. סופר כבד. אז זה... אני חושב ש... אתה יודע, זה יהיה מאוד מוגזם להגיד את זה, אבל אני חושב שאנחנו גם משלמים על זה מחיר בנפש מאוד מאוד כבד, בגלל האובר זהירות והסיוע ההומניטרי. אני לא... אנחנו תמיד אומרים את זה, אנחנו לא נגד האזרחים בעזה. ברור שלא. כמובן, אלה ששיפחו וצעקו על הוואגבה בזמן שנזרקים טילים הם מחבלים, ואני מגדיר אותם כטרוריסטים, אבל האזרחים... שלא עשו שום דבר, אנחנו לא נגדם, mm -hmm. ועם זאת, הם צריכים לקום נגד ה... לא, זה אפשר, הארגון טרור שהם נתנו לו כן, במה כל החיים. כן, והם, והם יעשו את זה אך ורק אם תעשה מצור. נכון. וזה קרה בהתחלה. נכון. וזה קרה בהתחלה. בשלושה שבועות הראשונים זה היה. זה היה. אבל אז, אנחנו, מתמיכה של ארצות הברית, לא הייתה לנו ברירה. ואני גם לא יכול לאשם את משפחות החטופים. נכון. אי אפשר. אי אפשר. אי אפשר. אני, פשוט, מה שעצבן אותי זה העניין הזה של כוח קפלן. אתם לא פאור רנג'רס? <laughs> <laughs> מי אתם חושבים שאתם? זה קוראים לך פי ג'יי. כן, אני אומר, אחי, כוח קפלן, אתם ביחד עולים אחד לשני על הכתפיים והופכים למגזורד? מה אתם רוצים? <laughs> מה אתם קוראים לעצמכם באיזה שם מפוצץ? קאפ מי אתם? מי אתם? כל מה שאתם עושים זה כל מוצש להפריע לאזרחי ישראל להתנייד בנחת, ובמיוחד לתל אביבים. זה כל מה שאתם עושים. אם כוח העל שלכם זה שיבושי תנועה, כן, חד משמעית. אבל זה מה שהורג אותי. מה שהורג אותי זה שכל פעם מגיע תירוץ אחר, זה התחיל עם החרדים, זה עבר לרפורמה המשפטית, עכשיו זה החטופים, זה כל פעם, זה לא משנה מה יהיה. גם אם יחזירו את כל החטופים ויחזירו בעזרת השם, גם אם יע לא משנה. כל פעם ימצאו משהו אחר להפגין עליו. תניחו לנו. תניחו לנו, לאזרחי מדינת ישראל. אנחנו מבינים שצריך להחליף את הממשלה, אני מסכים. כוח קפלן. כוח קפלן! <laughs> אני מבין שצריך להחליף את הממשלה, כולנו הבנו <laughs> את זה. כולנו הבנו את זה. כולם אחראים <laughs> <המחדל laughs> על המחדל <laughs> הזה. גם. כולם אחראים על המחדל הזה. אין אחד שלא אחראי, לא משנה מה הוא יגיד. חד משמעית. אתם פוגעים אך ורק בנו. אך ורק באזרחים. בדבר ראשון, פוגעים במורל. פוגעים במורל. אתם, אני, אני לא יודע אם אמרתי את זה כבר או לא, mm -hmm. אבל חברים שלי ממחלקת חרסינה שנמצאים עדיין במילואים, הם כל היום בקבוצות טלגרם של, של הציבור הערבי. סבבה? רק שם הם נמצאים, לא מעניין. הם מקבלים את ההודעות שלהם משם. אוקיי. Okay. והם רואים תמונות וסרטונים שנשלחים בקבוצות טלגרם ערביות של ההפגנות. והם רושמים, הנה, תראו איזה בכיינים. הנה, עכשיו אפשר לבקש עוד. זה מעלה את המחיר של החטופים, זה מה שאתם עושים בסופו של דבר, שורה תחתונה. די! הם הרי לא יכולים עלינו כשאנחנו מאוחדים, וכשכולנו ב... אתה יודע, חנית אחת שנכנסה... כמו שהיה בהתחלה. כמו שהיה בהתחלה. כולנו הרגשנו את זה. הם לא מסוגלים. כשאתם מתחילים לנגוס מפה, ולעשות מכאן, ולהסית פה כלפי זה, ומאיימים! אם לא יהיה ככה, נחזור להפגין! על מי אתם מאיימים? אתם דופקים רק אותנו! ואת כולנו ואותכם גם. אז די עם זה, בסדר? כוח קפלן? כוח קפלן? די עם זה, חלאס. בנימה אופטימית זאת. אוקיי. שהיא לא כל כך אופטימית, אגב, אני ראיתי את זה. אבל, אוקיי, אני אספר לך קודם כל סיפור. אוקיי. סיפור מאוד מצחיק. קדימה. אני, אתם יודעים, אני לא... אני לא שוחה בטיקטוק. אני לא... אבל בלילה. בלילה, בלילה. יושב מול הטלפון מגולל שעות. ממש, אני אני כמו זומבי. אוקיי. מגולל. וגוללתי אתמול, ואז אני קולט שאני רואה את מתן, ואז רואה עוד פעם את מתן. ואני נכנס ללופ של ארבע שעות שאני רואה סרטונים רק של מתן. בסוף הוא גילה שהוא פשוט בדף שלי. לא, לא הייתי בדף שלך. איך כמה פעמים זה קורה לי? אני עוקב רק אחריו. אה. יש לי רק אותו. ואני לא מבין למה כל סרטון שאני רואה, הוא רק ש... אחי, אני לא מבין בזה, זה אפליקציה חדשה לי. איזה גזור אתה. אני רואה אותך שם, אני אומר, טוב, די, מצחיק. שולט בטיקטוק. אמרתי, אולי מישהו השתלט עליי, הוא לא עשה לי קטע, לא הבנתי בזה. כי כנראה היית בפרנדס, יש את הפוריו ויש את הפרנדס. כן, פרנדס. עדיין היית בפרנדס ואני החבר הארי שלך, אז אתה רואה רק סרטונים שלי. כן, ומדי פעם קפץ לנו נכנסים לביות, אמרתי, יפה, אבל... זה מה שיש לי. בואנה, אנחנו שולטים בטיקטוק. כן, אמרתי, בואנה, מתן, אתה לא יודע, אתה כבר מרוב שאתה עייף, אתה זה, אמרתי, בואנה, מתן לא מפסיק לעלות סרטונים. ואז קלטתי שכבר אני בשנים אחורה. איזה מצחיק. אמרתי, לא יכול להיות. מה? ואז הבנתי. אה, אה, ראז. ואז אני כזה, אה, פור יו. קדימה. סבבה. אגב, טיקטוק. אגב, טיקטוק. כן, זה היה הקדמה. הקדמה מצחיקה מאוד. אגב, לי זה לא יצחק, אני הרגשתי בתור, כאילו, קלו כזה עם התן. בלופ. לא... צועק עליי כל מיני דברים, זורק עליי בדיחות, אני כזה, אוקיי, הבנתי, אני... אנשים <laughs> אחרים. <laughs> אז uh, הטיקטוק, mm -hmm. שמביא איתו הרבה דברים טובים. Mm -hmm. והרבה דברים מצחיקים, ואי אפשר. בוא, זה כבר נהיה חלק מה, מהתרבות של החיים שלנו, האצבע הזאת שלא מפסיקה לגולל, אבל היא גם מביאה איתה המון המון טרנדים מאוד מטומטמים וחסרי אחריות. שם ישמור, כן. שם ישמור. ראה זה... רא, רא ערך לכל קפסולה של, אה, אה, של מדיח. אם זוכרים את זה, זה היה טרנד בטיקטוק, אחי. כן. מה? כן. קפסולה לא, של שיחה, לא. של מכונת כביסה. אוכלים קפסולות של מכונת כביסה. למה שיעשו את זה? לא, זה לא קפץ לך, כי אתה עם מוח ואתה מעל גיל 15. לא, זה לא קפץ כי אני בלי מוח ואני רואה רק אותך. <laughs> כן, <laughs> ואתה רואה רק סרטונים <laughs> שלי. אוקיי. Okay. אבל זה היה טרנד לפני כמה שנים בטיקטוק לאכול את הקפסולות של מכונת כביסה. ומה הם מצפים שיקרה, לא לא שתהיה הדחה ירושה? לא יודע. אז הטרנד הזה הוא... אה, לא, אתה לא יכול להגיד משהו הכי קיצוני בעולם ואז לגזר. <laughs> זה היה לפני כמה שנים, אחי. אם אפשר, מי יכול לאכול את הקפסולה? ואנשים פשוט מקיאים את החיים שלהם, ודופקים ביס ומקיאים, וזה היה כאילו סרטונים ויראליים עולם. זה כמו הכפית קינמון. כמו הכפית קינמון, כזה. כי קינמון אני מכיר, זה של פעם. זה של פייסבוק. זה לפני שהיה רשת בכלל. כן. היה כפית קינמון. זה גם לא קטלני, נכון, זה פשוט לא כיף, לא אפשרי. כן. או הקרקרים של הצבא, זוכר את זה? ועוד דברים כאלה. לאכול ארבע קרקרים ברצף בלי לשאול... מה זאת אומרת? לתפוס פיתה, להתחיל ללכת 100 צעדים בדיוק ולסיים פיתה. פיתה ב-100 צעדים? אי אפשר. אני יודע שדור השותף שלי אכל פיתה סביך ב-20 שניות, זה מה שאני יודע. כן, אבל יש משהו עם הצעדים שגורם לזה לא... להיות. כן, הוא האלוף של... אולי דור יצליח לאכול פיתה במאה צעדים? אני חושב שצריך להציע לו פיתה במאה צעדים, הוא יוכל, הוא יצליח. אני חייב שהוא את הניסוי הזה בינינו. אם יש מישהו שיכול, הוא יצליח. אני מהמר על 75 צעד. 100 צעדים זה לא הרבה. אנחנו מדברים על 100 מטר. אני יודע שזה לא הרבה, אבל תחשוב שלאכול פיתה עם סביך, לא מדבר איתך פיתה רגילה בלי כלום. לא, פיתה רגילה בלי כלום. מנה של פיתה סביך ב-20 שניות. זה מחליק בגרון, זה משהו אחר לגמרי. אני מדבר איתך על פיתה יבשה במאה הצעדים. אחי, פיתה עם סביך ב-20 שניות, כפרה עליך, נו, רז. כן, אבל הוא היה באמוק, הוא ישב, הוא התכונן, הוא דפק נשימות. בסדר, מה זה קשור? 20 שניות? יש משהו בצעדים שגומח את הפיתה. בכל אופן. אז הטרנד בטיקטוק מאוד מאוד דבילי, אז אני... ומסוכן. ומסוכן ברמות. אז... וגילינו את הטרנד הזה בגלל שבת 25 איבדה את ראייתה לתמיד בעקבות טרנד טיק טוק. לאחר שבעטה בשמש חצי שעה. פשוט... איך אפשר? להסתכל על השמש. איך אפשר? כאילו פיזית, איך אפשר? אבל לא משנה, אל תנסו את זה. בכל אופן, הבחורה התעברה. מה קרה? אנחנו דיברנו אה, ביום שני בבוקר, אני בתוכנית של אה, עדן ועודד, בתוכנית בוקר. אוקיי. Okay. אז ראיינו את הרופא okay. שטיפל בבחורה הזאת, אוקיי? קוראים לה רחלי בת 25, והיא עשתה את זה. הוא אמר... מול זה, זה פשוט הוא אמר לא שהוא לא הבין, הוא קיבל <coughs> אותה. <coughs> קוויות מטורפות על כל הקרנית והרשתית וכל הדבר הזה, כאילו פשוט נשרף לה, אין איך לטפל בזה, סבבה? כזה, אני אין איך להחליף, אין מה לעשות. והוא אמר שהם היו בהלם, הם לא הבינו איך זה קרה, הוא, הוא שאל אותה, כאילו, איך... היא לא הרגישה דבר... אבל כאב, היא המשיכה להסתכל, מה היא חשבת שיקרה? לא חשבה יודע, הוא אומר, הוא אמר, לא הבנתי, הוא לא הבין איך, איך הגיע, איך בחורה הגיעה למצב כזה. הוא אמר לה, איך עשית? לא, ראיתי בטיקטוק ש... זה מטעין אותך באנרגיה סולארית. מה? כן. רגע, רגע, אני לא ידעתי את הקאצ' הזה, אני יודע שזה רשום, אבל אני לא קראת, אני מכיר את האייטם, לא נכון, אני אוהב לגלות תוך כדי ש... כן, כן. רגע, רגע, מה זה מטעין אותך? מה היא חשבה שיקרה, שהיא תהפוך להיות פאוו אנג'רס? לא יודע, אחי, אולי היא תהפוך לכוח קפלן. אני לא יודע מה יקרה לה, אבל אחי, זה היה פשוט מזעזע ברמה שהוא מדבר איתנו, אתה יודע, זה רופא, זה רופא עיניים, כן? והוא אומר, אני לא האמנתי, אני אמרתי לה, מה? אני לא אם יש ילדים שנשארו אירועים וצפים בנו, לא לעשות את זה. הוא הראה לנו תמונות של איך נראית, כאילו, ממש היה כזה על המסך, איך נראית כאילו קרנית רגילה, ואיך נראית הקרנית שלה. אחי, אלוהים, יש פחד, אלוהים. ברמה שאני לא מסתכל על השם של עכשיו שניות. לא מוכן. אז כן, כמו ש... היגיון בריא. אתם הולכים לים בקיץ, בשביל להשתזף, נכון? מה זה שיזוף? זה אור שנשרף כעיקרון. כן, זה זה תאי עור שנשרפים. עכשיו, העור בעין הוא מאוד מאוד עדין. למשל אם אני אעשה פליק ככה, לא יקבל. אם אני אעשה פליק בעין, על הרשתית, על הרשתית. אני גמור, נכון? רער, ערך, קרינה של השמש. רז מסביר לילדים בני חמש. לא, כי איך אפשר אבל זה נכון. איך אפשר להסביר לציבור הזה יותר, אחי? זה פשוט, אתה יודע, זה מכעיס אותי. כן. מי המציא את הטרנד הזה? אני לא יודע, אבל הוא... צריך לעשות לו משהו. צריך להעניש אותו. צריך להעניש אותו. צריך לנטרל לו את הפלטפורמה ואת הגישה לאינטרנט. נמחוק לו את זה. ממש, נמחוק. איך אז הוא אומר, למחוק כאילו יש כפתור. טאק, אין לך אינטרנט. אין לך אינטרנט. נגמר. וכף. וכף, כמובן. כמובן. ניו יורק טיימס חושף, עובדי אונר"א לקחו חלק בטבח בשלה השביעי לעשירי. כאילו לא שמנו לב לזה שכל כל מיני עוזרי פאקינג uh, שיט. אחי, אני אומר לך שראיתי... עכשיו, קודם כל ברור. ברור, ברור, לכולנו זה היה ברור. העניין <אח> הוא, זה שכשאתה שכש נגד ישראל, לא צריך הוכחות ו, ותמונות ועובדות. לא צריך. פשוט אפשר להגיד משהו נגד ישראל וזה בסדר. כשאתה בעד ישראל, כשאתה אומר משהו בעד ישראל, צריך הוכחות והכל וזה. אז מה, מה ישראל עשתה? השתמשה בדיון הזה בהאג? אוקיי, הרי למה זה יצא עכשיו? שלושה, ארבעה חודשים אחרי שזה קרה. למה זה יצא עכשיו? כי השתמשו בדיון הזה בהאג. הרי מה קורה כשתובעים אותך, אתה מביא את הצד שלך. תובע גם נגד. יפה, תביעת נגד. עכשיו, בתביעת נגד, הביאו אין ספור הוכחות. עדויות, תמונות, צילומים, סרטונים, הכל של עובדי אונר"א. שהם, הרי הם צילמו הכל בגו בגופרו. כן. סבבה. הכל, עובדות והכל, מה שצריך, על עובדי אונר"א ספציפי האלה שהשתתפו. בצורה אקטיבית מאוד, בטבח של השביעי לעשירי. עכשיו, מה קורה? הם לא יודעים מה לעשות עם זה. כי האום כל הזמן אוהב להגיד שהוא עושה הכל, וחיי אדם, ומה קורה עם הפלסטינים בעזה, ולמה לא נותנים לנו לבקר את השבויים של הנוח'בה בישראל. <coughs> אתה יודע, כל מיני דברים שאתה אומר, אתם רוצים פיצוציה אני? <coughs> אתם רוצים שאני אעבד את זה? <coughs> אבל מה עשו בישראל? <coughs> הביאו, הביאו את כל ההוכחות ואת התמונות. ופתאום, מה קרה? זה התהפך עליהם. כי פתאום אונר"א... שזה, מי שלא יודע, זה אגף באו"ם שאחראי על פליטים, סבבה, ספציפית פלסטינים, אוקיי? לא, אבל האו"ם, אתה יודעים... מפתיע אותי. בדיוק. לא מה? יכול להיות. אנחנו יודעים במשך שנים, במשך שנים, שהאו"ם, ובמיוחד ספציפית אונר"א, הם חלק מארגון חמאס, ואם לא ארגון חמאס, כל ארגון טרור אחר. הם מסיתים לרצח יהודים, ותמיד משק... משתיקים את זה, ותמיד אומרים לא, ואין הוכחות ואין עדויות. עכשיו יש, ואין אה, אה... ספור מדינות. הפסיקו את המימון לאונר"א, אוקיי? ביניהם צרפת וקנדה ושוודיה ומלא מקומות ש... ואונר"א מקבלים מאות מיליונים, אוקיי? הפסיקו את המימון. עכשיו, מה קורה שהפסיקו את המימון לאונר"א? אין כסף גם לחמאס. Mm. כי הם, בקשר ישיר, הם כפופים לחמאס, הם מעבירים כל הכסף שהם מקבלים וכל האוכל שהם מקבלים הם מעבירים ישירות לחמאס. מה שאומר שבסופו של דבר, המשפט הזה בהאג, כל מה שהוא עשה זה לזמבר את החמאס. זה כל מה שהוא עשה. כי בסופו של דבר, לא יודע אם שמעת על הפסק דין, הסכימו שישראל לא עושה רצח עם, ישראל לא עושה... זה היה דיון ביניים. תיאור אתני, אבל... לא, לא, זה היה דיון... חשוב לציין, זה היה דיון ביניים. כן, אבל להמשיך להכניס סיוע הומניטרי. כן. זה היה השיט הזה, סבבה? אז... אני גם לא נגד סיוע הומניטרי. אני נגד הכול. שילך לאזרחים. כן. זה לא שאנחנו נגד סיוע הומניטרי. אנחנו פשוט יודעים לאן הוא מגיע. נכון. ואני לא יודע מה איתך, אני בתור אזרח ישראלי ויהודי, קשה לי מאוד מאוד... מאוד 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 לשכוח את הווידאו אה, אה, של הרכבים שחוזרים לתוך רצועת עזה עם החטופים בטנדרים ואת האזרחים העזתים מרביצים ויורקים וזורקים אבנים ומקלות לתוך הטנדרים על, ה, על החטופים. אני לא יכול לשכוח את זה. לא יכול לשכוח את זה, ואני לא אשכח את זה לעולם. אז אה, תמונות שלהם הימים עם, עם סלים או, וילדים קטנים ושקי או, אורז, או. אתם הבאתם את זה על עצמכם. אתם הבאתם את זה שלושת אלפים אחוז על עצמכם, ואני מצטער אם אין לי סימפתיה כלפי האנשים האלה. אין מה לעשות, אתם בחרתם את חמאס, אתם הבאתם אותו לשלטון, מאז לא היו בחירות, כי כל מי שנגדו אה, נעלם באופן <אז> מסתורי. אוקיי, אתם חגגתם את השביעי לאוקטובר, אין סוף סרטונים. אין סוף סרטונים שאתם מוחאים כפיים וצועקים על הוואקבר כשיש טילים. אין סוף סרטונים שלכם רוקדים ושמחים כשהם יוצאים <אז> לכיוון <אז> הרצועה. <אז> יוצאים לכיוון הרצועה. <אז> וכשהם חוזרים עם חטופים, אחי. חוזרים חטופים, כולנו ראינו את הסרטון המזעזע עם שני לוק, זיכרונה לברכה. כולנו ראינו את זה. כולנו ראינו את זה. אני לא אשכח את זה. וכל הסרטונים עכשיו, שהם הולכים ועצובים ומקללים ובוכים, אשמתכם. אך ורק אשמתכם, ומה שמגיע לכם, מגיע לכם. נגמר הסיפור. אוקיי. אני חושב שנסיים בזה... כן, נסיים את העניין הפוליטי. כן, כן. עכשיו רק נזכיר שרסיס רקטה פגע ברכבו של גיא גיאור בראשון לציון. והוא בסדר, ברוך השם. בסדר גמור. זה מה שח שזה הכי חשוב. טוב, יותר מאלף האומנים שוודים, המדינה בעצם שתערכת את האירוויזיון השנה, חתמו על עצומה להדחת ישראל מהאירוויזיון. היית? כן. אוקיי. אתה יודע מה צריך לעשות לאומנים השוודים האלה? מה? לפרק אותם ולהרכיב אותם מחדש, כמו איקאה, ממש. זה מה שצריך לעשות להם. חד משמעית, אבל את המוח, את העונה הימנית, לחבר השמאלית. לפרק ולהרכיב. תסתמו את הפה המטומטם שלכם, היא המדינה עם שיעור ההתאבדויות הכי גבוה בעולם, כי אתם פשוט משועממים. הם פשוט יודעים, שוודים משועממים, אין להם מה לעשות בחיים, אחי. זה המדינה... אין להם כלום, אחי. אין להם כלום, זה המדינה הכי שוויונית. אין להם צרות, וואו, איזה... אין להם צרות, אנשים מגיעים לגיל 30-35, מאבדים טעם לחיים, מתאבדים. הדבר היחידי שטוב להם בחיים האלה זה האירוויזיון. אשכרה. זהו, האירוויזיון ומוזיקת אידיאם. זה שוודיה הידועים. רגע, אתה יודע, אני כל פעם חושב על שוודיה. אני חייב להגיד לך, הנה, עכשיו בלילה. הם קמים ב� מה, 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 מטרה, פחד. לפאקינג כלום, יא, מדינה בלי צרות, אין לכם מושג מה צריך לעשות ומה לא צריך... הנה, אני רושם עכשיו בלייב. שיעור ההתאבדויות בשוודיה. שים לב, אחי. בבקשה. הנה, מגפה! מגפה! תתן לנו בקצרה, בקצרה, מתן שיעור האובדנות, מקום ראשון, אחר ממתאבדים, הנה, שוודיה, מקום... 16. או, דאם.

ו? מרכיב איזה ארון. ככה אני מדמיין חיים של שוודים. מרכיב את האוגנשפלוגן החדש. סבבה? נו. אוקיי. יושב על שפת פוכשנוכן שלך. אוקיי. זהו אחי, נגמר היום, אין מה לעשות. אין מה לעשות, וקר כל הזמן. כל הזמן קר. כל הזמן קר. אבל הצלב האדום האלה באמת... איזה מדינה מיותרת. איזה מדינה מיותרת. בלי שוודיות, מה אתם? כלום. כלום ושום דבר. נכון. יש לכם מזל שיש לכם... בלי היידי כלום. מי אתם? כלום. יפה. יפה. היא שוודית? נראה לי. או הולנדית. אבל היא שוודית נראה לי, הייתי כלום. אוקיי. לא קרה כלום. אה, יפה. צחק. קורה לי היום? אני לא יודע מה זה. אולי הייתה... אולי הייתה הרבה עם אבא, יש לך איזה סיפור אבא? לא, אין לי די. סיפרתי את האחרון שהיה הכי אבא שלי עכשיו סתם כועס שאני לא מגיע הביתה בשישי בערב, זה הכול. אבל אני אבוא, שישי הזה אני הולך. אתה הולך? כן, כן. בכל אופן, בואו נמשיך הלאה. לוקסנבורג. חוזרת לאירוויזיון אחרי 30 שנה, היא מזמרת ישראלית. כן, ראית את זה? השוודים יודעים מזה? לא יודע. לא יודע, אולי הם ידיחו גם את לוקסנבורג? איזה פדיחות. הם עושים הכל להדיח את ישראל בסוף, באה ישראלית מלוקסנבורג. זה הצרחות, אחי. אין מצחיק כזה בעולם. כן, אמרו שזה עומד לקרות. אמרו, ראיתי את הכתבה לפני של להצביע לה. לא ידעתי איך אני נכנס לדבר הזה ומצביע לה, אבל קיוויתי. ישבתי וקיוויתי בבית, ואז היא זכתה. היא כאילו ממש, אח שלה, לקחת. אח שלה משרת כרגע בעזה. טלי, ישראלית על אלפיים קמ"ש, לא יהודייה, כן. שאומרים. ישראלית. אתה זוכר את התקופות שהיו מחפשים למצוא קשר? כן, כן, כן. היא יהודייה מאבא! <laughs> לא, כן. לא, לא, לא. <laughs> ישראלית, אחי, גדלה <laughs> בארץ, <laughs> הכל מה... טוב. <laughs> כן, יהודייה מאבא <laughs> זה חזר. כפר עליה, המון <laughs> בהצלחה. אם מישהו ייקח את האירוויזיון, <laughs> לוקסמבורג, לא זה מה שאני רוצה. <laughs> כי ישראל <laughs> הרי לא תיקח. אנחנו לא יודעים מי נהיה שם בכלל. דווקא היינו בתחילת המלחמה במקום הראשון, כאילו, בגלל המלחמה, ועכשיו אנחנו במקום האחרון בגלל המלחמה. זה פוליטיקה וכולם שונאים אותנו, ואני לא יודע אם אתם זוכרים את האירוויזיון שנועה קירל השתתפה בו, השוודים וכל אלה, באו עם דגלים, פרי פלסטיין וכאלה, לפני מלחמה. איסלנד. איסלנד, או עוד מדינה שכלום ושום דבר, סבבה? נו, בסדר. אז עכשיו אין סיכוי, אחי. אבל לפחות שלוקסמבורג תקחי. וואלה מצביע על 90 הם אין כוח כבר למכוערים בפנים האלה. אני לא מבין, כאילו, באמת. אין כוח, כי הם כל כך לא מודעים, שהם חושבים שהם עושים איזה משהו. לא, אני לא מבין. אולי מישהו יגיד להם שאין דבר כזה פלסטין, ונגמור עם זה, שמישהו יישב איתם אחד על אחד השנייה יגיד להם, שומעים? הייתם פה. כמו שהרבה... היה פה הרבה אנשים. הרומאים היו פה, כולם היו פה. הוקמה מדינה, הוכרזה מדינה, mm -hmm. קבלה החלטה, יש פה מדינת ישראל. עזוב היסטוריה, לא, מש... לא נלך לששת אלפים שנה אחורה. יש מדינת ישראל. כן, <אנה> האו"ם הצביע. כן, היה החלטת עולם. יש מדינת ישראל, ואני... לפני שנלך להיסטוריה. אין דבר כזה פלסטין. <laughs> כאילו, קחו את זה, קבלו את זה. זה שקראו שקרא, למטבעות פעם, אתה יודע את האלה שמצלמים את המטבעות של פעם? רפובליקה פלסטינה בסדר. פלסטינה, זה, זה האזור, זה השם כן. של האזור היה. יש אזור. ויש מדינה. נכון. ומה שהכי מצחיק זה האבסורד. מה שמצחיק זה האבסורד, שהם יביאו מתמודד כאילו פלסטינאי, אבל פלסטינאים לא צופים באירוויזיון. נכון. כי זה גייז. נכון. אז מה עשיתם בזה? נכון. מה עשיתם בזה? זה כמו שתביאו פלסטינאים מצעד הגאווה. מה עשיתם? לא עשיתם כלום, כאילו. אף אחד לא יצטרף. זה לא משנה. זה נוגד את החוקיות שלכם, אתם מבינים? בדיוק. אתם נגד הקהילה הלהט"בית. מה אתם חושבים שאם תביאו אותו פתא למרות שסינואר נראה לי שהוא... בוא נפיץ עליו. כן, בוא נפיץ עליו. נגמור אותו שם. תנו לכם, סינואר, אני ראיתי אותו. אני עושה עיניים שם בזה. אני ראיתי את זה. איי, איי, לא, אני לא רוצה... אני לא רוצה סתם לזלזל בקהילה, חלילה. כן, הוא כאילו... הוא כל כך גרוע, שהוא כמו קללה. הוא קללה. על כל מה שהוא יהיה משוייך אליו. על כל דבר שמשוייך אליו הוא קללה, אחי, אנשים עם שיער לבן, אנשים עם זקנים, אחי, בני אדם, הכל. הכל. זה, זה... כן. קטע. קטע איך בן אדם מתעורר להיות אדם כל כך רע. זה תמיד מה שמפחיד אותי. לא, הוא פסיכופת. בעולם הזה. פסיכופת, זה מחלת נפש. זה לא, אתה יודע, זה בן אדם פסיכופת. זה מחלת נפש שהגיע למקום תוסס והפיכה באיזשהו רעיון. לא יודע אם יצא לך לראות את התוכנית הזאת, שדיברו עם סוהרים, שהוא היה בכלא הישראלי וכל מיני כאלה. אחי, בן אדם חולה נפש. כן. הוא חולה נפש, הוא פסיכופת, אין פה מה... אני מדברים על אנשים שהוא רצח בידיים, אחי, חנקתם מי אני אבל שנייה, לפני האייטם הבא, היה לי פדיחה קטנה, שאני רוצה לספר לכם, פדיחה קלה. פדיח עם סינואר. היה לי פדיחה קלה עם סינואר. יצאתי לדייט עם איזה מישהי. פדיחה, לא, תקשיבו, שנייה. תהיו איתי רגע. היה לי פדיחה קטנה עם יצאתי לדייט עם מישהי. אני מת לדעת איך שתי הדברים האלה מתחברים. שנייה. יצאתי לדייט עם מישהי. עכשיו, אני, אתה מכיר אותי, אני, יש פאנץ', אני חייב נכון. סורי. איבדתי חברים על הדבר הזה, הכל בסדר. ואז דיברנו וזה, ודיברנו, ואמרתי לה, אני, ההורים שלי, כאילו, אמא שלי דתי, אבא שלי לא דתי, הוא לי, מה באמת, תראה לי תמונות שלהם, מה זה התמונה של אמא שלי, של אבא שלי, והוא וואי, איזה יפים וזה. ואז היא אומרת לי, אמרתי לה, שלך עדיין ביחד, כן, המנהלת לדת, ההורים שלך עדיין ביחד, היא אומרת לי, כן, וזה, מראה לי תמונה שלהם, תראה איזה יפים. הסתכלתי אותי, תקשיב, אוי סליחה, סליחה, לא עשינו פעיל בחמאס אחר, אבל, אבל... God אחי! What the fuck! תקשיב, זה הדפק לי המוח מזה. והיא כזה, ועכשיו, יאמר לי זכותה שיצאה מלכה שאומרה, כן, הוא נראה קצת חמאסניק, הוא נראה קצת... הוא נראה לי כזה... אוקיי, סבבה. עברתי את זה בשלום. אוקיי. אתה יודע שיש לי, נגיד, מיכלס ירוק הזה בזה שמזכיר את הזבנים. אני לא לובש אותו אני זורק איזה באסה, אהבתי את המכנס הזה רצח. אייטם הבא, קדימה. הרסו לי מכנס. השבב, אתה ראית את השבב? זה מטורף בעיניי. אילון מאסק הזה. זה Game Changer עולמי. איזה. אז מי שלא יודע, השבב טלפתיה, כך הוא נקרא, שפותח על ידי החברה ניורלינק. ניורלינק. ניורלינק, שבבעלות אילון מאסק, או איך שאני קורא לו, אילון, הרסת לי את החיים מאסק. כן. הושתה לראשונה בהצלחה במוחו של מטופל אנושי. לבן אדם, שתילו שבבה מוח, עכשיו השבב הזה אמור להתחבר למחשבים. כי למחשירים. הוא הציע מאות אלפי דולרים למי שיהיה מוכן להיות הנשיאן האנושי, ואתה יודע. אם יש משהו שאפשר להגיד בוודאות על האנושות, זה שיש פה אנשים נואשים, כן. ברמות קשות מאוד, אז כן. <laughs> אז הוא הושתל במוחו של אדם, <laughs> והשבב הזה אמור <laughs> לתקשר עם הטלפונים, עם המחשבים. אלוהים אדירים. זה... אני יודע, אנחנו דיברנו על זה לפני המון פרקים, אגב. דיברנו על זה. לפני המון פרקים, שזה היה רק דיבר. בשלב הפיתוח. נכון. ואתה אמרת אותו דבר בדיוק, איזה פחד, שזה לא... עכשיו, בעיקר אנחנו עושים את הפודקאסט הזה, שכבר השתילו את השבב הזה למישהו בראש. אתה מבין מה אני אומר? אה, זה. אמרנו שזה רק מתחיל. דיברנו נכון. על זה כשהוא דיבר על הפיתוח. וואו. הוא דיבר על זה שהשבב יהיה מתוקשר באופן ישיר למחשב גם, יכול לדבר ברמה של מצמוצים, ברמה של לחשוב על משהו וזה יופיע לך בטלפון. וואו, איזה בעיה. אוי ווי יש את כל הדבר הזה שאומרים שכאילו עוברות כמה, יש לזה מספר כזה 360 מחשבות מיניות בראש ביום. אוקיי. עכשיו אם מישהו של את השבב הזה, מה קורה למכשירי... נשרף. אתה מבין? כאילו זה מסוכן כזה, הוא חושב על משהו פתאום בטלוויזיה כזה, הוא יושב שתו, לא, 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 לא כזה! איזה פדיחות, יואו. אתה מבין, זה מסוכן, השבב הזה מסוכן, יש לו רק יתרון אחד. נו. מחבר אותו לחישון. אפשר לכפות אותו? לא רחוק. אחי, זה שבב שמחובר למוח. אוקיי. אם לא פיתחו אותו בשביל לישון כמו שצריך, זה היה מיותר. הוא יכול להקליט את החלומות שלי? חלומות זה מהתת-מודע. מה זה משנה, אני חושב את זה. הוא יכול ליצור לי חלומות? תשמע, אם הוא חושב על המחשבות... זה מפחיד לי מדי לחשוב על זה, הוא רוצה לעבור לדבר הבא. כן, יאללה, בסדר. רז נשרק פה, אני לא... סבבה, סליחה. ברוב של 14 ח"כים, ועדת הכנסת הצביעה, ועדת אחת חבר הכנסת כסיף. כן. מהשלב הבא, 90 הצבעות במליאה. די, לך מפה. קישט, קישטה כסיף, קישטה, אתה לא חלק מאיתנו, אתה לא חלק מהעם הזה, אתה בנקודה הכי גרועה בקיומה של מדינת ישראל, לקחת את הצד שלך, קדימה, תאכל את הדייסה שבישלת, פח של חרא. אני אגדיר את זה בצורה הכי קלה בעולם, בסדר? כל בן אדם שהוא במעמד ציבורי, שיש לו מחלוקת עם אדם ציבורי אחר, יכול להגיד את דעתו כמה שהוא רוצה. כל אדם ציבורי שמתבטא כנגד למדינה, אותה הוא משרת, צריך להיות מורחק, mm -hmm. מודח mm -hmm. ועצור. זה ובסוף זה זה גם, לקבל כף. תודה רבה. בשביל בשבילה, בשבילה, מה שנקרא... בשביל ה... הפינאלה. בדיוק. כן. חשוב מאוד. ראית את החיקוי של עידן עמדי בארץ נדרת? כי על זה הרבה ביקורת. ראיתי, כן. אבל זה מה שאנשים לא הבינו. זה מה שאנשים לא הבינו. אנשים לא הבינו ש... כי הם ראו את התמונות שיוצאות תמיד הערך הגדול מפרסם בסושיאל. ארץ נהדרת מפרסם כל מיני זה כדי לעשות כאילו טיזר למה יהיה היום בערב. עכשיו, יש לי הרבה מה להגיד על ארץ נהדרת. במלחמה יש לציין הם עשו עבודה מאוד טובה. אבל, אבל, יאמר לזכותם שבכל העניין הזה שעידן קודם כל אי אפשר להתעלם מזה. אי החיקוי קודם כל מצחיק. הוא עשה את הקול שלו בקטע שאני חשבתי שזה עידן עמדי מדבר. זה היה מוזר. אגב, פרמות. החיקוי לא היה לצחוק על עידן. בדיוק. לכל מי שלא ראה ועדיין המשיך לא להיפגע. החיקוי היה לצחוק על זה שכאילו בונות ישראל, עכשיו יש להם סטנדרטים מטורפים בגלל עידן עמדי, וזה דופק את הגברים הרגילים שנמצאים עכשיו אותנו. שזה נכון, וזה מצחיק, וזה מעולה, ואנשים פשוט צריכים להירגע עם האובר סנסיטיב לגבי דברים, כי הם לא באו להשפיל אף אחד, הם לא באו להביך אף אחד. כן, גם יש שעושה אותו באופן ספציפי, כאילו הוא חלאס, מה אתם רציניים? זה ממש לא מתאים. מטומטם ומיותר, <אח> ואני, זה דווקא היה ממש מצחיק, אני ראיתי את, ה, ראיתי את המערכון? חמוד. אחי, אני ראיתי את המערכון, חמוד. ואז נזכרתי ברגע שהוא באמת נעם, אני ישבתי ליד שי. <coughs> רק ששי אכלה משהו, <coughs> ואני הסתכלתי <coughs> על עידן בקטע של... אה וואי. כזה. איזה פספוס. אני לא מספיק טוב. זה היה כאילו ההפך. יאללה, טוב. על אותו סצנה. צודק. כולם ישבו ככה, בגלל זה זה היה כל כך אותנטי ונכון ואני חושב Mm -hmm. וטוב שכך, mm -hmm. ואי אפשר להתעלם מזה, חברים, זה אומן, קודם כל, כל אומן מחסד עם אה, מוזיקה מעולה, לפני הכל, אדם ערכי, <coughs> לוחם, שהקריב אה, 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 המון, אה, ושלושה מחבריו, שלושה מחבריו מהצוות שלו, mm -hmm. אה, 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 נפלו, נפלו אה, והוא הודיע גם על ה... שתי חברים ביחד איתו בא באותו זה, ועוד אה, חבר אחד עכשיו הודיעו לו, והוא גם פרסם על זה פוסט. חברים, זה בן אדם שאיבד כל כך הרבה. והוא דמות ציבורית, ומבחינתי אתה יודע, אתמול דיברתי על זה עם חברה, שאמרה, מה הוא שונה מחיילים אחרים? הוא לא שונה. הוא לא שונה. הוא פשוט דוגמה ומופת. הוא פשוט, הוא בעין הציבורית, זה ההבדל. זה ההבדל. זה ההבדל. וכל לוחם שנמצא עכשיו בעזה ונותן את החיים שלו, ליטרלי, את החיים שלו למדינה, מבחינתי הוא עידן עמדי. כן. זה פשוט הוא הדוגמה. גם אם מישהו אחר היה נועם. הייתי מסתכל באותה הערצה. אבל כשזה עידן עמדי, אין מה לעשות ולא נהיה צבועים. יש עוד אובר. נכון. כי יש לו קריירה, ויש לו אה, אה, המון המון דברים, ואנחנו מכירים אותו, אז אנחנו מרגישים, אתה יודע, גם כל בן אדם שהוא דמות ציבורית, אה, אנחנו, אנחנו ישראלים, אנחנו מרגישים מן בעלות עליו. נכון. אז זה כאילו כמו האח של כולנו, הילד של כן. כולנו, ותלוי באיזה גיל אתה, זה יכול להיות גם אחיין שלו. לדעתי, נכון? לדעתי זה עניין של בכמה קלות הוא יכל להתחמק מזה. כן. זה העניין. כי הוא יכל להתחמק מזה, מאוד בקלות. ולהגיד, אתה יודע, וואטאבר, כמו ש... אמנים אחרים אמרו שמשפחות צריכות אותם והם עושים עבודה, בגלל זה הם לא יכולים לבוא למילואים. אתה יודע, לא, לא נזכיר שמות, כן? אבל בסדר. ועידן עמדי דווקא נלחם על להיכנס לעזה, כי הוא היה אמור להיות מוצב בגבול הצפון. והוא רצה להיכנס עם הצוות שלו לתוך זה. כל העזה, הצוות שלו. ועשה את זה, ובגלל זה, אתה יודע, זה הרבה הרבה דברים שמתווספים לעניין הזה, אבל נכון, אנחנו בעיקר... הוא דוגמה כי הוא בעין הציבורית. אבל כל לוחם שנמצא עכשיו בצפון, בעזה, באיו"ש, לא משנה איפה, כולכם מדן המדי מבחינתנו. ואם אתם לא אוהבים סיפורים ארוכים, אז עמוד חדש בטיקטוק, בשם תקצר... תקצר לי את זה, ברו. כן, תקשיב. קודם כל יש לי... הכי מצחיק בעולם. קודם כל יש לי תחזית. נו. שאני הולך לדאוג לה באופן אישי. אוקיי. הוא הולך לקבל קמפיין לקורפלנקס. בקורפלקס? אה, נכון, הוא כל פעם מסיים בביסל קורפלקס. אני אדאג לך לקמפיין, אחי, אם אתה רואה את זה, צור איתי קשר. למי שלא יודע מה הסיפור שלו, זה קונספט שנלקח כמובן מחול, ש... אה, כן? כמובן. אה, חשבתי שהוא גאון. לא, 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 זה משהו שמחול, זה לוקחים סרטונים ארוכים של סטורי טיים, חופרים ומיותרים, ונותנים לך אותם בעשר שניות. מה היה שם? ואז מראים לך כמה זמן חסכת. שזה אחד הדברים המדהימים, וזה מעצבן אותי למה אני... וואו, הוא עוש זה כל מה שהייתי צריך בחיים. זה בדיוק, בחיים. בדיוק. רואים שם את אנג'ל כזה, בוא, צא סטורי טיים על, על החברות שלי ושל אנזאג ומה קרה. הוא כזה, הם היו חברות, עכשיו הם כבר לא חברות, <ע> זהו, <ע> נגמר, אין פוינטה בסוף. ואני כל כך שונא את הסיפורים הארוכים האלה, כי זה מיותר. ואני כמו אפס רואה עד הסוף. ואז מישהי העלתה אתמול, מישהי העלתה אתמול, אתם הורסים את האפיקציה. עם כל התקצר הזה, אתם הורסים את ה... ואני, היה לי חשוב להגיב לה, כמובן, לא חלילה, להש לא הבנתי למה עשית את זה, כי נתקעתי עליך שעה. צעד, אני שמח לעזור, כן. כן, אתם ראיתם איזה חבונים סיפור? כן, בדיוק, יפה. אז אני אמרתי דבר מאוד פשוט, שאני עומד מאחוריו לגמרי, גם בסטנדאפ שלי, אגב, באומנות שלי. לספר סיפור זאת אומנות. סטורי טלינג זאת אומנות. אומנות. אומנות מטורפת. עכשיו, זה שאת פשוט מספרת שיט שקרה לך, כי את חושבת שזה מעניין, זה לא סטורי טלינג. זה לחפור לאנשים. סטורי טיים. זה לחפור לאנשים. עכשיו, ברגע שאת לוקחת סיפור שיכול להיכנס ב-15 שניות ומותחת אותו על 8 דקות ו-45 שניות, לא סבבה. לא סבבה. לא סבבה. במיוחד אם אין הצדקה קומית, בדיוק. אין הצדקה אה, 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 ענפים, זה נקרא ענפים. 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 עכשיו, אני יש לי סיפור על הסיפור של הצניחה החופשית. כל עוד הענף. אני מכיר אותו. יפה. ראיתי את הקטע הזה, אמרתי לך. עכשיו אותך. זה 36 דקות, אוקיי? שסביב הצניחה החופשית, אבל הענפים הם... פאנץ', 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 יש פירות, יש פירות. כל עשר שניות, חמש עשר שניות בממוצע יש פאנץ' בסיפור הזה. נכון? עכשיו, קח את הסיפור הזה, את תקצר לי את זה, לא יכול לעשות את זה. הוא נכון? לא יכול לקצר את הסיפור הזה. נכון. רק לקצר אותו ייקח לו... ייקח לו... ייקח לו... ייקח לו עשרים דקות. פי שתיים להסביר את עכשיו, זה. עכשיו, יפה. אז אמרתי להם, מה שזה עושה בעצם, הדבר הזה, זה דוחק אתכם לפינה, את ה... יוצרי התוכן בטיקטוק דוחק אתכם לפינה להיות מעניינים יותר. להיות תמציתיים יותר. זה ביקורת. אין מה לעשות, זה ביקורת. בסופו של דבר זה ביקורת. כי אם את מספרת משהו בשש דקות שיכול להיות מסופר בעשר שניות, את הבעיה. אז אני יכול להגיד ביקורת על הטיקטוק? קדימה. לך. בכל אופן, בכל אופן, אמרתי, קחו את זה. שאנשים רואים אותנו. יוצרי תוכן וכל מיני סטורי טיימריות כאלה שמתאפרות תוך כדי... למה? אני אוהב אותן. יפה. הן מוסיפות לי כיף לאצבע. תחשוב, הא� זה מתי שהוא מאבד זה, אבל פתאום יש לך אחד מהיר שמצביע... לא! סטורי טיים! קחו את זה, קחו את זה כביקורת בונה, ותהפכו את הסיפורים שלכם לקצרים יותר ומעניינים יותר. זה הכול. כן. טוב. סטורי טיים על... סתם. סטורי טיים על נושאים של מאזינים. בוא נראה, קדימה. אז ברוכים הבאים לפינת הנושאים של המאזינים. זה השם של הפינה, מאוד פשוט. זה הפינה. אין לזה שיר עדיין, אין לזה שיר. אנחנו נחשוב על משהו. אנחנו נחשוב על משהו, אתם יכולים לעזור לנו. בכל שבוע. Eh, ביום ראשון, ביום ראשון, כן. בעמוד yeah, של... סליחה. בעמוד אינסטגרם של עוד יותר, שחר מעלה סטורי על נושאים של מאזינים, אנחנו כמובן משתפים את זה אצלנו באינסטגרם, ואתם, יש לכם הזדמנות לשלוח נושאים שאתם הייתם רוצים שנדבר עליהם בפרק שיוצא בחמישי. נושאים, שאלות, דברים בסוף אנחנו בונים קהילה, אנחנו אוהבים אתכם. אכפת לנו מה אתם חושבים. אכפת לנו מה אתם אומרים. ומה אתם חושבים, ומה אתם אומרים. מה בא לכם גם? מה בא לכם? פתאום בא לכם שלא... כן. נתעלם. יאללה. הכוכב הבא. הכוכב הבא. אוקיי. כן, אני אוהב את זה שהמאזינים שלנו רושמים לנו נושא. פשוט דברו על זה. אבולוציה. אבל יש לי המון לדבר על הכוכב הבא. אני לא... לא יודע, לא... קודם כל, על זה שהפכו את זה לבין עדן גולן לאור... אני רואה הכוכב הבא. אני לא רואה. אני אמרתי לך, אני רואה... אין לי מה לתרום. תמשיך. חולה על תוכניות שירה. ויש את שירה! שירה קרטיס. קרטיס, נכון? אני לא טועה. לא אכפת לי אם אני טועה. היא הכי טובה שם בפער! ב זאת עם הסער הסגול? פער, לא, זאת שהייתה בבית ספר למוזיקה. Okay. קול של מלאך, mm -hmm. שלא בא לי עכשיו מישהי שרוקדת ועושה דברים, אני רוצה אירוויזיון <laughs> פשוט <laughs> מרגש. אני רוצה אירוויזיון בלי ריקודים. אוקיי, אז, זה <laughs> הגאות לא, <היצחון>. את ישראל. נו. <laughs> אחי, גם ככה, אתה הולך לאירוויזיון בזמן מלחמה. Mm -hmm. כן, מי שלא שם לב, אנחנו עדיין במלחמה, כי אנשים שוכחים את זה. Mm -hmm. אז, אתה הולך בזמן מלחמה. אתה רוצה משהו מייצג. אתה רוצה משהו נכון. ואתה לא רוצה את כל הרכב ראש, אור מעולה, עדן מעולה, אבל שירה מאבדת את מקומה, וזה הדעה שלי על הכוכב הבא. נגיד אגיד לך רמז קטן? כן. גם אם נביא את ישו, אוקיי. הוא יקום עכשיו מהמתים, ויגיע לייצג את ישראל באירוויזיון, אנחנו נפסיד. אז זה לא משנה, אם ניקח את שירה, או את טל, או את עמוס, או את מנחם, <אח> זה לא מעניין. אוקיי. אמרתם שתשנו את התמונה של הפודקאסט שלכם. רז רצה, אני פשוט מבסוט על התמונות שקיימו. לא, תיקנתי אותה. תיקנתי אותה. באמת? כן. אני ושחר פה עובדים שעון נוסף. לא שמתי לב אפילו. לא, תיקנתי אותה, עשיתי לנו צבעים, חיים, יופה. זה, נגעתי בה, לקחתי את הזה. האם רז משחק כדורגל ועם מי? לא. אהבת? נייס, גם אני משחק כדורגל, אני לי בן אדם של כאילו, פעם הייתי משחק כדורגל, עם חברים, והיום, לא. אגב, איפה רוחי רמת גן? כן. לא, הייתי עד נערים, ילדים ג', נערים א', לא יודע, זה א', ב', ג', עושים. עד גיל איזה 14, ואז הבנתי שאני לא הכי טוב בזה. יפה. או לא טוב בזה בכלל. מה עצמית זה חשוב. ואז אמרתי? מה יכול להיות שאני מבזבז פה את הזמן שלי ואת הכסף של אבא שלי? יש מצב. יש מצב. יש מצב. אז אולי נפסיק עם זה? עצמית זה אמרתי? עשיתי את זה. כי אני אגיד לך מה, יש לי חבר, הסתכלתי עליו, אמרתי, בואנה, הוא שחקן ממש טוב. אני לא כזה. זה הרגע שפרשתי. זה קרה כן? כן. אמרתי אמא שלי, את סתם מוציאה כסף. כן. לא... בשביל שיפילו אותי על מזרון. מיותר. מה דעתכם על הסולחה של אייל גולן ואיתי לוי? כל הכבוד. הריב של שניר וספיר. לא, לא נכנסים לספיר. שניר וספיר? שניר, איך קוראים לה? שניר, שניר וספיר. אה, זה שניר. שניר הוא גול... זה עדיין אח גדול. הם מנסים, הם מנסים. יאללה, די. מספיק. גל זהבי סיפר סיפור אבא עשו הפודקה. בסדר גמור, אין בעיה. יש טוב. אנשים מעתיקים לך. נכון. <laughs> נכון, שיראים שרמתו... טוב. תשמע, הוא התחיל בלהעתיק <laughs> להציג... את <laughs> זה. זהבי, יא גנב. אתה לא מצליח לחשוב על שום דבר אותנטי, ואין לך רעיונות, אז אתה לא מקשיב נכון. לפודקאסט שלנו, נכון. וגונב הכל מפה! לא ככה נכון. ככה אני בודק, אמרתי לכם, כל כמה פרקים אני בודק אם הוא מאזין לא, אה, חברה שלו, אגב, אתה יכול לדבר על חברה של שירות, כי היא צופה בנו תמיד. אתה שולח את חברה שלך? כן. שתאזין יא גנב? כן. יא גנב קונספטיב? כן. הבנתי, אוקיי, מה, היא רואה אותנו כל הז ויוצא היא לא יכולה לקרוא לה, על הליידי בוי? כן, היא לא יכולה לקרוא לה, על הכלבה שלה, היום לייזי. אז היא אמרה לי, אתמול דיברתי עם גל. אז היא מעתיקה, אני אפס. יאללה, אין בעיה שהוא יעתיק. כשקונספט עובד, מעתיקים אותו, גל, הכל בסדר. אני שמח להיות ההשראה שלך. יש ילדים בבית הספר שלי שמקניטים ילדים אחרים בצורה מזעזעת, ואני לא יודעת איך להתערב, אם להתערב ולהסתבך. אז... שאלה טובה. בואו נשים שנייה רקף עם אוזניים. בואו נעשה את זה בצורה מאוד מאוד שקולה. Mm -hmm. קודם כל, צריך להבין מה ילד שמקניטים אותו בבית ספר, מה זה משליך. זאת אומרת, מעבר לעובדה שהוא נעלב ונפגע, הוא לוקח את זה איתו קדימה. ואם יש לך אפשרות לעצור את זה כבר עכשיו, אה, אה, בהתערבות עד כמה שפחות פוגעת בך, אה, אז תעשי את זה. זה, זה קיצרתי, עשיתי כזה... תקצר? זה מה שאני חושב. Um, אני יודע שמתן uh, דיבר mm. על זה רבות, ודיברנו על זה הרבה, על הדבר הזה. Um, לצערי, בתי הספר um, וכל החינוך פה בישראל, uh, ממה לא שאני... לוקה בחסר. ממה שאני רואה, כי יש נוער מדהים, mm. יש נוער וילדים מדהימים, אבל אין מה לעשות כשיש את כל הרשת וקומדיה, ושאנשים לא יודעים להשתמש בכלים... שיש לנו היום כחברה, זה יוצר הרבה אנטיגוניזם ובריונות, וזה בסוף מביא לידי ביטוי שאנשים נפגעים וילדים נפגעים ולוקחים את זה איתם קדימה. ואם יש לך אפשרות לעזור כשתהיי בגיל שלנו, תביני שעשית את ההחלטה הנכונה. אז עצה, תעשי את זה. איך שורדים ארבע שנים בפנימייה? אני עכשיו חמישית באולפנה ואני סובל את חמישושית זה כיתה ט', למי שלא יודע. אני לא יודע. אוקיי. חמשושים זה ט', שישיסטים זה י', שביעיסטים זה י', שמיניסטים זה... לא, זה אני יודע כי הייתי בצופים, אבל... אז זהו, אז זה הולך ונהיה קל יותר. תמיד השנה הראשונה, כיתה ט', תמיד קשה ומזעזעת, ולא להיות בבית שבוע, וזה הכי מזעזע, אבל לאט לאט זה הופך להיות קל יותר, ובכיתה י'א ובכיתה י'ב, הפנימיה היא שלך. אתה הבעלים של הפנימיה, אתה הבוס הגדול, לא משנה איפה זה נמצא. כיתה י'א, כיתה י'ב... אתה שולט בפנימייה, אתה עושה מה שאתה רוצה, וזה הופך להיות ליטרלי הבית שלך, אז כאילו זה... זה הולך ונהיה קל יותר. זה... כמו אחים ענם, גדולים בבית כזה. בתור בנאדם שהיה בפנימייה מכיתה ז', <laughs> אני יכול להגיד לך שבכיתה עוד א', בכיתה עוד זה באמת, כאילו, הפנימייה היא שלך. את עושה מה שאת רוצה, ואת מרגישה בבית יותר בפנימייה מאשר בבית שלך. מה זה כיתה ז'? זה... זין חטא הייתי בפנימייה. לא, איך זה נקרא? חמשוש? הרברוב? לא, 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 זה כבר לא קשור. זה, זה. זה לא, זה היה בישיבה אה. בירושלים. אוקיי. טוב, אז תודה רבה לכל מי שכתב לנו. רגע, ו... יחסים צריך. יחסים, י... וסיים, יחסים ונסיים. ונסיים. יחסים ונסיים. יחסים ונסיים כי אני רוצה לשמור, שפ... אני אוהב שהיחסים זה בסוף, ככה אנשים מקשיבים לכל הפודקאסט. אוקיי, יחס מוזיקה פודקאסטים שלך, מתן. וואו, זה תלוי באורך הנסיעה, אבל. זה תלוי באורך הנסיעה. נסיעות, עד עשרים דקות. עד עשרים אנחנו מסכימים פעם ראשונה על יחס, יש מצב? ברור, אחי. איך אתם, זה, שחר וגן. סבבה? אבל אצלי זה לפי מקלחות. כמה זמן אתה מתקלח? מקלחת 20 דקות זה מוזיקה. 20 דקות. מקלחת 40 דקות ומעלה. אני מתקלח שלוש שירים גג, אחי. אני מתקלח שלוש ארבע שירים גג, יא אני. מה אתה גג? שיר חופיפה. אחי. שיר סיבון גב. זה שיר כניסה. מתעכב על ה... יש שיר כניסה, יש שיר עלייה. שיר עלייה על המקלחת. יש שיר מלא מים קרים. שיר מלא מים לכולם. ויש את השיר סיום, שבדרך כלל זה שיר כזה שתמיד אתה עוצר אותו באמצע, כאילו. הכל בסדר. איזה באסה זה תקיים שיר שאתה לא אוהב בכל סיטואציה. וואי. כאילו, וואי. במיוחד מקלחת שאתה לא יכול לצאת שנייה ולשבור את הטלפון. אני הולך על בטוח, אני כשאני נכנס להתקלח, בגלל שאין לך שליטה על הטלפון, אני נכנס להתקלח, אני שם שירים כאילו פלייליסט בנקר. מה קורה עם uh, מישהו בנקר. מתקשר אליך? אה? איזה קללות הוא אוכל. וואי, וואי, זה מעצבן. זה ממש מעצבן. זה אבל ממש... Uh, אתה יודע, אני, היום כבר ברוב זה הודעות. טלפונים זה בעיקר, אתה יודע, קבר רחל. מתי למה, כבר... למה אתה לא משחק יותר קולוב דיוטי? אני משחק מדי פעם, ממש אבל. נכון? ככה הכרנו אותנו ואני. נכון, נכון, נכון. הוא שמר עליי, אני שמרתי עליו. כשדור מכריח אותי אני משחק. אתה רוצה, אני אגיד לך פעם מה שאנחנו משחקים? ברור, מה זה... נצרף אותך לסקוואד? ברור. יאללה, סגור. אני אני קם, אני ממייסדי חזירי עלות. נכון, נכון, נכון. יאמר לזכותך שזה נכון. מגיע הזמן שרז יביא את שי לפודקאסט, לא יקרה... טעם, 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 סתם, סתם. את אולסיה הבאנו לא, לא, אמרנו כן, ברור. אוקיי. וזה מקום מטר. אז בוא נעשה. איזה אולפני יש לנו, אתה לא שמת לב מתי. בוא נעשה ספיישל. לא שמת לב שאני בחרתי את הצבע הסגול בגלל שאנחנו סגול וירוק, ואמרתי ירוק זה יהיה מוזר. בוא נעשה ספיישל מה... עם שי ואולסיה. יאללה. כן? לא יודע, נחליף. איך הוא אומר בלחץ, אני בגלל זה אומר את זה. אחי, זה מסוכן. אני יודע. להביא בזוג ל... Business and pleasure and family together, זה בלאגן. יפה, יפה, אהבתי שעברת לאנגלית, מאוד מוצדק. כן. האם דורש שרז ומתי אה, חשבתי איזה שאלה, אז קראתי את זה, האם? העם דורש שרז ומתן ייכנסו לווילה ויקראו לווילה את נכנסים לפי... <laughs> סיכוי שזה יקרה. אה, כן. כל כך... בוא נשחזר את הטראומה שלי בשביל צפיות. מתן, متן... <laughs> ברור. מתן, <laughs> <laughs> למה הסמקת הפרק עם רומי? למה הסמקתי הפרק עם רומי? לא הסמקתי. לא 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 עם לא, זה התאורה, עם חברים. חברים הייתי רוב. די חולה, האמת. כן, אולי זה... חולה די. עליה! סתם, לא, לא, אבל הייתי... לא, לא, לא הסמקתי. היא <laughs> פשוט <laughs> <עם בוש laughs> מקסימה, היא חמודנת רומי, אני מאוד אוה בפינת הערמות אה, של עידן עמדי, היום אני רוצה להרים לעדן דניאל גבאי. יאללה. אני רוצה להרים לו, לא, כי הוא לקח את הסאונד, יש את השיחה הזאת של דרקטם חילזון. אוקיי. Okay. הוא עשה עם זה סרטון. שפשוט הצחיק אותי, אתה יודע שהוא עושה את כל הדמויות, זה הצחיק אותי ברמות, ואני, יש לי דלקת בדרכי הנשימה, אז שרף לי כל בית החזה, כאילו בקטע קשה, אז תודה עדן על זה, <laughs> אבל זה באמת כל כך מדויק, הוא העביר, הוא העביר את מה שאנחנו דמיינו בראש בצורה, אני חושב, די מדויקת, על איך זה נראית השיחה הזאת, כאילו ש... שהגבר עם סיגריה והבחורה עם האיפור מרוח, פ... פשוט, אם לא ראיתם את הסרטון הזה של עדן דניאל גבאי... עד הוא מצחיק ברמות, ואתה אלוף ואני אוהב אותך. אז אני רוצה להרים קודם כל, לתקצר, שדיברנו עליו רבות. נכון. בפינה, כי כל הכבוד, אחי, ואני דרך אלוף, את זה. אתה תכניס אותם. שים אותם בפינה, הוא הכניס... את כל הסטורי טיימרים לפינה, ואני אוהב את זה. כל הכבוד. ולרועי הראל, על סרטון מעולה. נכון, רועי הראל. סרטון של מאחורי הקלעים של החמאס. מאחורי הקלעים של חמאס, שאני לא בשביל משהו, אבל אני זה שקישרתי בינו לבין מקל רפפורט, כדי שהם יעשו את זה ב... אה, קלברייטינג. שיעשו את זה בקלבריישן. עוד ראית, הוא לא ידע... עשיתי את זה, שיעשה את זה, שיקבל כמה שיותר צפויות, והסרטון הזה כרגע על מיליונים לדעתי. שתי מיליון. שתי מיליון, אז איזה כיף, אתה אלוף ואתה מוכשר וכל הפקה שרואי עושה מוגזמת ואגרסיבית. זה הקומדיה, הקומדיה שלו משובחת, מדויקת, כתובה טוב. וואלה, כן. ובהצלחה לכל היוצרים, לכולם. נקווה שהחטופים יחזרו בשלום במהרה, שיהיה אהבת חינם במדינה שלנו. תהיו יותר סלחנים, תהיו יותר מאופקים. אם יש דברים שאפשר לשמור ליום שאחרי, באמת, כי אנחנו עדיין לא שם. תודה רבה, מתן פרץ. תודה רבה, רסה פאני. תודה רבה לאולפן שלנו, לעוד יותר, לשחר שלנו ולגל, ש... דואגים שכל פרק שכל פרק יעלה כמו שצריך, בזמן, טוב בזמן, הטיק טוקים לוקח להם קצת זמן לעשות לנו, אבל הוא נורא. אגב, בסוגריים, אנחנו מדברים הרבה פעמים בפרק על דברים קטנים שקרו... בפרק קודם, או בפרקים קודמים, אז מי שמרגיש קצת אבוד, למרות שכל פרק הוא stand alone, אתם יכולים לשמוע את הפרק הזה, וזה בסדר גמור, אתם נכון. לא צריכים זה, אבל הייתי ממליץ לראות אותם לפי הסדר, ללכת, הרבה אנשים אומרים לי כן, שהם הם עושים בינג'ים, הם, בינג הם, בינג הם רואים איך המדינה מתפתחת, איך אנחנו מתפתחים ביחד עם המדינה, אז זה מגניב ממש, אז אם יש לכם אה, חשק עז לבינג' שימו לא רק את הפרק האחרון שעלה שנכנסים לפינות, שימו איזה שש פרקים אחורה. ואתם יכולים גם בכל מקום, אתם יכולים לצפות בנו ביוטיוב, קטעים קצרים בטיקטוק, אתם יכולים לשמוע אותנו בכל מקום אפשרי, ספוטיפיי, אפל פודקאסט, גוגל פודקאסט, כל פלטפורמה אפשרית שיש על שם, אנחנו שם. לצפות בנו ביוטיוב, כמובן בדף שלנו בטיקטוק ובאינסטגרם של עוד יותר ושנכנסים לפינות, בדף של האינסטגרם של עוד יותר שולחים את ההצעות של הצעות מאזינים. לגמרי, חבר'ה, אוהבים אתכם, שמרו על עצמכם, שיהיה סופש רגוע, ואמן שיחזרו כל החטופים הביתה. אמן, אמן, אמן. הערה, אוהבים אתכם, חבר'ה, להתראות. ביי ביי.